אשדוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אשדוד, אהובים שלי היקרים, קודם כל הקדוש ברוך הוא יברך את כולנו בכל הברכות שבתורה, על זה שאנחנו מגיעים ערב יום חמישי לשמוע דברי תורה, באים לבית כנסת, להתכנס כולם ביחד בכנסת ישראל האמיתית, שזה בית המדרש, בשיעור מאוד מאוד חשוב, רגע אחרי שיעור לא פחות חשוב שדיברנו עליו היום בקריית גת, שם דיברנו והיו פה חלק מהבחורים המתוקים, על פסוק בתהילים, קוף יוטט, צדיק זין, מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, שיעור מדהים שערך שעה שם, יעלה במוצאי שבת קודש בעזרת השם, והשיעור הזה כאן, למי שצופה בו בבית, הוא כבר בטח בתחילת השבוע, יום ראשון כנראה, משודר. אז ככה שבעזרת השם היום, בשיעור של היום, שיעור מאוד מיוחד, שיעור שהרבה הרבה זמן עבדתי עליו, ואני בעזרת השם גם מדרוש אותו היום כאן בפני הקהל המתוק, האהובים שלי, שזה כל אחד ואחד שנמצא כאן, אנשים שאני מאוד אוהב, שאפילו באו מכפר סבא, ככה שאורן אליהו כפר עליו, זה לב גדול שלי. אברהם, מה, באת מחדרה? לא. לא, מפה. אבל מפה אתה בא לחדרה. אז באמת, אם זה רבי דוד ורבי יצחק שמזמינים פה את השיעור, שהם באמת, באמת השתבח שם מולד, וכל אחד ואחד שנמצא כאן, שמחה גדולה בשבילים, שאתם כאן איתי, ברוך השם. אפשר גם, הערב הזה גם, צריך ככה לכבד את סגן ראש העיר, של העיר אשדוד, אלי, שברוך השם נמצא כאן איתנו בשיעור היום, בא ככה לשמוע דברי תורה, שהקדוש ברוך הוא בזכות התורה והתמיכה בתורה, בזכות התמיכה בעולם התשובה והבני תורה, ייתן לך ויגדיל אותך ויעלה שמך מעלה מעלה ויגדיל שמך בעזרת השם. אריאלוש שנמצא גם כאן עם הקול המתוק והערב ששמחתי מאוד לראות. קהל קדוש אשדוד, היום נלמד שיעור קצת מורכב, אבל מאוד מאוד מחכים, על שלושה סוגי אנשים חכמים בעולם. יש שלושה אנשים חכמים בעולם שהקדוש ברוך הוא מונה אותם. וכתוב בתורה הקדושה שלנו, וכך מביא הרב במקום, והוא כותב, שלושה חכמים בעולם מצינו. יש שלושה אנשים, רבי יצחק, שהם נחשבים חכמים, שהעולם קורא להם חכמים, אנחנו מכנים אותם חכמים, והתורה, גם התורה קוראת לאנשים האלה, החכמים שבבני האדם, ומהם מצינו שלושה סוגים, יש שלושה סוגים. אומר הרב, והראשון הוא חוכמת המעשה. מה זה חוכמת המעשה? זה עכשיו אדם ש... וואלה, יש לו ידיים זהב, ועם הידיים זהב האלה הוא עושה שפחתלים, ובזכות שיש לו ידיים זהב, והוא עושה שפחתלים כמו שצריך, אז הוא משמע, הוא גאון, הוא שפחתליסט גאון, הוא גאון. ועל זה שהוא שפחתליסט גאון, אז כולם רוצים אותו, וכולם אומרים, וואו, וואו, אם תשיג אותו, וואו, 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 זה גאונות הצבע. זה הממציא של כל האומנות שבאומנויות. וזה חכם. אדם עכשיו עשתה סטארט-אפ או אקזיט, או איך שלא קוראים לזה, המציא איזה מכשיר, ואחרי שהוא המציא את המכשיר הזה, וואלה, המכשיר הזה גאונות, הלך, הפיץ אותו באיזה מקום בעולם, ופתאום הוא נהיה עשיר גדול בעולם. ומה אומרים עליו העולם? וואי, איזה חכם הוא. זה אומרת, או, רבי ציון הצדיק, זה אומרת התורה שלנו, זה נקרא חכם שבמעשה. אני לפני כמה ימים, אורן, הייתי באיזה מקום, ובמקום שהייתי בו, כיבדו אותי להראות לי איזה משהו שמישהו המציא, וזה הדבר פלא, משהו באמת, אני, רבי דוד, אני התפעלתי, באמת, היה לי מזה התפעלות, ואמרתי, וואו, איך אנשים המציאו דבר כזה? הרי צריך חוכמה, אם אין שכל, אין דאגות, אבל אין גם דברים חכמים, אבל... אתה אומר, וואו, איך המציאו את זה? אתה אומר, שמה? שפו, צריך שכל.
איך אני מכנה את אותו אחד שהמציא? אני קורא אותו בתור תואר לדור חכם. למה? זה מה אומרים רבותינו, שלושה סוגי חכמים מצינו בעולם. אחד מהם נקרא חוכמת המעשה. הוא יודע לעשות דברים, מה זה חכם? בן פורת יוסף. תראו שאתם רואים את כיפת ברזל. זה דבר חכם או לא? אריאלוס, זה דבר חכם. אתה אומר, זורקים עלינו רקטה, ומצד שני יש איזה מכונה, מכשיר שיודע לזהות את הרקטה, והוא פוגע בה באוויר לפני שהיא נוחתת. זה חוכמה. זה אומר הרב, אחד משלושה סוגי חכמים בעולם, זה חוכמת המעשה. שחקן כדורגל, הוא כישרון. הוא גם עושה מהלך, איך זה נקרא? מהלך חכם. אז במגרש קוראים לו הקוסם. לא שהוא כזה קוסם, אולי קוסמת. כן, אבל הוא לא כזה קוסם. יש לו פה, גם לא כל כך מקסים, אבל הוא חכם, הוא עושה מהלכים, הוא רואה בין ארבע שחקנים איך להכניס לך לרחבה, לשים אותך מול שער ריק. חכם! זה אומר את התורה, נקרא חוכמת המעשה. יש את החכם השני, ככה אומר הרב. מתוך שלושה חוכמות שמצינו, יש את חוכמת הניסיון. מה זה חוכמת הניסיון? חוכמת הניסיון זה דרגה אחת מעל החכם שבמעשה. חוכמת הניסיון זה חוכמה של אדם שקיבל חוכמה, קנה חוכמה, יצר לעצמו חוכמה מתוך ניסיון החיים שלו רבי יצחק. ומה זה ניסיון חיים? זה משהו שהוא עבר. הוא כל כך עבר קביעות מאנשים שהוא מחר יגיד לך, אריאל, אני דוד שלך. אני גדול ממך ב-20 שנה. אני הייתי שם איפה שאתה נמצא. 1, 2, 3, אל תעשה בירור שלי. 4, 5, 6, שלא תעיז לחשוב לעשות. 7, 8, 9, תנסה להשיג כדי לעשות את זה. הוא כזה חכם גדול? לא. עובדה שהוא נכשל. עובדה שהוא נפל. אבל מה הוא השיג בעולם? את חוכמת הניסיון. זה אומר הרב. זה חכם שני בעולם. שיש לו ניסיון חיים. אני בצפון, אני לא רוצה לרמוז, יש איזשהו מישהו מאוד מאוד מוכר, שהוא אדם שהיה ראש באיזה מקום, כמה שנים, ואחרי זה הוא נפל מלהיות ראש. אני לפני כמה שנים בודדות ראיתי אותו, ואני שאלתי אותו, מה, אתה כבר לא הראש? כאילו, אתה לא הבכיר פה? אז הוא אמר לי, לא. אז אמרתי לו, מה קרה? אז הוא אמר לי, תראה, אם לא הייתי עושה 1, 2, 3, ולא הייתי אומר 4, 5, 6, היום עדיין הייתי ראש. עכשיו, איזה חכם הוא? חכם הניסיון. הוא יכול למד אותך מתוך הניסיון חיים שלו. זה אומר הרב, זה חוכמה מספר 2, מתוך שלושה סוגי חכמים בעולם שמצינו, יש את החכם הזה שהוא חכם המעשה, יש את חכם הניסיון, ויש את חכם החכמים שבחוכמה, והיא נקראת חוכמת חיים. זה אומר הרב, והרי זו משובחת מכולם ועדיפה על כולם, שבכולם לא מצינו יתרונות, כמו בזו שנקראת חוכמת חיים. ואין חוכמת חיים, אלא חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, שנקראתי חוכמת התורה. לכן אם תראה בכל מקום ומקום, יש שיחנו אתכן אותו מסוים גאון, אותו פרפקציוניסט, ועוד מילים כאלה ואחרות. אך תמצא שעל יחידים בודדים יאמרו חכמים. ומי הם? תלמידי חכמים. מפה אתה מוצא שחוכמה אמיתית היא חוכמת חיים. ומה היא חוכמת חיים? חוכמת התורה. אומר רבי נחמן מברסלב, צאו למד שאין לקבל עצה אלא מתלמיד חכם בלבד, שהרי מורה לך על פי עברך, ההווה ועתידך, שחוכמת המעשה זה רק היום. חוכמת הניסיון זה על מה שהיה אתמול. וחוכמת חיים והתורה זה על כל מה שיהיה גם מחר, בעיקר מחר. שהרי העתיד צופן לו לאדם,
שהרי לא עבר את זה שמצליחו, אלא עתידו אשר עומד לפניו בחייו. זה שאתה היום מצליח, זה לא אומר שאתה חכם. זה שאתה היום הצלחת, זה לא מעיד שאתה חכם. המזל שיחק לך, הלך לך. זה שעכשיו הרווחת 20 מיליון באיזו עסקה, אז זה היה לך מזל, היה לך חוכמת המעשה. אבל מה תעשה עם ה-20 מיליון? זה צריך חוכמת חיים. זה צריך ללכת ולהבין למה זכיתי בסכום שזכיתי. שהרי ייתכן שעל חוכמת המעשה ינזק כל ימי חייו, וישלם תשלום רב מאוד, עד כדי שבסוף ימיו או לאחר מיטתו, יהיה בוכה על היום שהייתה בו חוכמת מעשה ללא חוכמת חיים. הוא יבכה שהוא היה מיליונר. הוא יגיד, מי היה צריך להצליח באקזיט? הלוואי הייתי עובד פשוט. הייתי מרוויח 6,000 בקושי. הייתי צריך את הקדוש ברוך הוא להתפלל לב כל יום שייתן לי. הייתי נשאר נאמן להשם. היה לי קצת אולי חוכמת חיים וניסיון. אולי לא הייתי מצליח במעשה. אבל היה לי קצת תורה, היה לי קצת עתיד, היה לי עולם, עולם ומלואו. מה זה שווה שאתה מצליח במסעדה, בביזנס שלך, אבל הבת שלך הולכת עם ערבי? מה זה שווה שאתה עכשיו מרוויח כל חודש 35,000 שקל, אבל הבן שלך סוחט אותך וגורם לך לשלם חובות בהימורים? אז אתה חכם במעשה, אתה גם נהיית בעל ניסיון, שאתה יכול ללמד עכשיו אחרים, אל תעשה את הטעויות שאני עשיתי, לפחות אתה מודה בזה, אתה חכם, כי עברת. אבל חוכמת חיים היא זאת שמונעת ממך למעוד ולטעות, בין בעולמך, בין לאחר שאתה עוזב את עולם זה. והיא על כן נקראת חוכמת חיים, שנאמר בתהילים, נאמר בתורה הקדושה, עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכי המאושר. רבי יצחק, מה זה עץ חיים היא למחזיקים בה? בפירוש, הפשוט, בפשט, כולנו מבינים שעץ חיים על המחזיקים בה, הכוונה, מי שמחזיק בבן תורה, מי שמחזיק בתורה, מי שמחזיק בעושה תורה, מי שמחזיק במזכי הרבים שמפיצי תורה, מי שמחזיק באברך, מי שמחזיק בתלמיד בחור ישיבה, אז זה נאמר עליו, עץ חיים היא למחזיקים בה. כשאתה מחזיק בעץ הזה, העץ הזה מניב חיים, תורה מניבה חיים, בן תורה מניב חיים. תורה עושה חיים, בלי תורה אין חיים. ואם אתה מחזיק בעץ הזה, מה זה אומר? שאתה תומך בו. אם אתה תומך בו, אתה מאושר. אבל אומרת התורה פירוש אחר יפה. עץ חיים היא למחזיקים בה. יש הרבה עצים, כמו יש הרבה אחי חכמים. ולא כל העצים הם עצי חיים. נכון שהם חיים, אך לא מניבים חיים. יש כל מיני עצים, עצי נוי. יש כל מיני עצים שהם מיליון ואחד סוגים של עצים. אבל לא כל מיליון ואחד סוגים של עצים מניבים פרי. העץ שמניב פרי הוא עץ שמניב חיים. חס שלום, לא עלינו, לא עלינו. בפעם האחרונה פה באשדוד ישבו תושבי יבנה, אהובים שלי ויקרים, שממש לפני כמה דקות גם סיימתי שיחה איתם. שהם בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יזכה אותם לפירות. 22 שנה הם מחכים לפרי. תשאל אותו איך הוא מרגיש. הוא מרגיש אדם מת. תשאל אותו איך היא מרגישה. היא אומרת לך, הרב, אני קשה לי. אין לנו המשך. קשה לי. אדם רוצה המשכיות. דיברתי על זה אתמול בקריית ים ושלשום בקריית בלוד. אנשים רוצים להביא המשכיות. כך כל אדם שאין לו המשכיות, הוא מרגיש אדם מת. הוא מרגיש חוסר. הוא מרגיש, אין לי המשך. אין לי את הבייבי הזה בלילה, אין לי את, איך אומרים, בידיים מלאות, אני מרגיש שהידיים שלי ריקות. אז גם עצים הם כמו בני אדם, כי האדם, עץ, השדה. אם האדם הוא עץ השדה, יש גם סוגי בני אדם. יש אדם שיוצא ממנו חיים, ויש אדם שלא יוצא ממנו חיים. מי זה אדם שיוצא ממנו חיים? זה אדם שנותן חיים, עושה חיים, עושה חיים לאנשים. אז גם בחכמים, איזה חכם הוא? מי שמניב פרי. לכן כתוב, עץ חיים, היא למחזיקים בה. תומכי המאושר, אתה רוצה להיות מאושר בחיים? תמיד שיהיה לך דמות תורנית. תמיד שיהיה לך דמות רבנית. למה? יש לך תמיד במה להחזיק. יש לך תמיד במה לאחוז. יש לך פתאום שאלה קריטית בחיים. מי זה שיענה לך? פרופסור? פסיכולוג?
פסיכופת? מי יענה לך? זה שעליו נאמר, עץ חיים היא למחזיקים בה, תומכיה מאושר. למה? כי דמות רבנית, דוד, מה היא עושה? היא נותנת לך המשך. היא נותנת לך חיות. היא מסבירה לך קדימה. לכן במשנה אבות כתוב, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים ל... למה כתוב שמשה ליהושע ויהושע לזקנים? זקן עדיף מנביא. למה? כי נביא רק יכול להגיד לך מה יכול להיות קדימה. אבל זקן אומר לך, לפי כל מה שהוא ראה בחיים ולמד, גם מה יהיה לך קדימה ודאי. לא כל נבואה מתממשת. כל נבואה שניבו רבותינו ואבותינו, היא נבואה שהייתה צריכה להתקיים. בין התקיימה בין לא. היא יכולה להתבטל, היא יכולה שלא. אבל היא הייתה צריכה להתקיים. שראו אותה, הנביאים היא הייתה צריכה להיות. רק אנחנו המתקנו את הדין וביטלנו את הנבואה הרעה הזאת מאיתנו. או את הטובה אפילו ביטלנו על ידי מעשינו הרעים. אבל זקן הוא עדיף מנביא. למה? כי הוא רואה קדימה על פי האחורה. לכן אומרת הגמרא, אתה יכול למצוא בתלמיד חכם, באדם שיש לו חוכמת חיים יותר מאשר בכל החכמים בעולם. אשדוד. זאת רק הייתה הקדמה שלי לשיעור פה היום באשדוד, שהוא לא יהיה ארוך, אבל הוא יהיה בעזרת השם מועיל לכולנו. למה? אני לפעמים יושב עם אנשים ואומר להם, עם מי אתם יושבים בשולחן? ממי אתם מתלהבים? עם מי אתם סועדים? עם מי אתם נפגשים? לאן אתם יוצאים? אני לא אומר להם את זה כי אני מקנה בהם, אני לא מקנה באף אחד, אף פעם מקנה. אני בן פרוסף, אני... כולנו חסרים בכמה דברים, אבל אם יש דבר אחד שאני שמח שאין לי אותו, אני לא מקנה אף פעם. ואני לפעמים שואל אנשים, למה אתה עושה את זה? הוא אומר לך, שמה זה, אתה לא מבין. ו... כן, אבל אתה מבין שהתוצאה של מה שאתה עושה היא לא טובה. לא, מה פתאום, תראה את ההוא, תראה מה ההוא. כן, אבל אתה, אל תסתכל על ההוא. מה שאתה עושה זה לא נכון. למה? כי זה לא חכם. כי זה לא יניב לא פרי, ואחרי 120 זה יהיה לנגדך ורעתך. ובעולם הזה, אם הקדוש ברוך הוא עוד יחוס עליך, עוד תשלם כאן, אם לא, יישאר לך כל התשלום לשם. אל תעשה את זה. ואז הוא אומר לך, הכל בסדר, אני מבין, אני יודע מה אני עושה. קהל קדוש. אני רוצה להגיד לך משהו ככה, ככה מתוך הלב שלי. משהו שהוא ככה אישי. אני לפעמים רואה אנשים שפותחים, איך אומרים אצלנו? פותחים שולחן. פותחים שולחן, יושבים. ואני לא מקנה בהם עם מי הם יושבים ועל מה הם מדברים. אתם יודעים במי אני יכול לקנות? באלה שיושבים אנשים טובים. כי הגמרא מלמדת אותנו שלא האוכל על השולחן הוא העיקר, אלא היושבים סביב השולחן הם העיקרים. זה לא מה אני אוכל, זה עם מי אני יושב לאכול. שאני יושב עם אנשים ואומר להם, איפה היית? אומר לך, וואלה, תשמע, הייתי אצל פלוני אלמוני, איזה אוכל! אימאלה, איזה סטייקים! טומוק! היום הסטייקים בשמות של טילים. אני אומר לו, השתבח שם, הוא אומר לך, תשמע, כל בקבוק פנתיאון! אוקיי, ומה היה שם? איזה חפלה, הוא אומר לי, הייתה שם. איזה מה היה שם? ואני אומר לו, איזה מסכן אתה. שלא מי שאיתו ישבת, לא מי שמה שאכלת ומה שראית היקר, אלא עם מי ישבת. תבינו, אדם יכול לשבת בסעודה ולעשות מהסעודה הזאת שמחה לקדוש ברוך הוא. יכול לשבת מהסעודה הזאת תורה שלמה. כי השאלה, עם מי אתה יושב? על מה אתה מדבר? על מה אתה משוחח? מה למדת מהשיחה? מה לימדת? כמה השכלת? כמה עזרת בשיחה? ולא מאכלת, כי האוכל הוא לא עיקר.
ומי שישבת סביבך ישב, ועם מי אתה ישבת סביב השולחן. אתם יודעים, לא רק שאפשר לצאת לטייל, צריך לצאת לטייל, לנפש, לבריאות. אבל כשאתה יוצא לטייל, אני אף פעם לא שאלתי מישהו, לאן אתה יוצא. אתם יודעים, חינכו אותי תמיד, זה לא משנה לאן אתה יוצא לטייל. זה עם מי אתה יוצא לטייל. כי אתה יכול לצאת לטייל בתאילנד, ולרצות למות באמצע טיול. אתה יכול לצאת לטייל עכשיו לגרוזיה, ואחרי שעתיים בא לך לחזור כבר בטיסה, להגיד לטייס, תעשה פרסה. תרים המברקס. התורה מלמדת את כולנו שזה לא משנה לאן אתה נוסע. משנה עם מי נסעת. אתה יכול להגיע לטיול בכל מקום שתיסע לדרגה רוחנית, או לדרגה של תבונה וחוכמה אילאית. לא כי אתה נסעת לאן שנסעת, כי בחרת עם מי לנסוע למקום נכון. אני אתן לכם דוגמה, אמרתי אישית. היינו לפני חצי שנה עם דוויצ'יק שלנו בגיאורגיה. ודוויצ'יק בגיאורגיה נמצא כל חודשיים, בממוצע. אם הוא נמצא כל חודשיים בגיאורגיה, ב-30 ושנים, כמעט 40, הוא אמור להכיר את רוב המקומות בגיאורגיה, נכון? ככה אני מאמין, נכון? ושגם לגיאורגיה, נסענו נסיעות של שעתיים לפה, שעתיים לכאן, והוא יום אחד הסתובב עליי באמצע הדרך, הוא אומר לי, הרב, אתה תאמין לי? אני אומר לו, כן. זה פעם ראשונה שאני נמצא כאן? זה פעם ראשונה שאני נוסע לכאן? זה פעם ראשונה שאני רואה את המקום הזה כאן? אני אומר לו, מה, אתה בא לפה כל פעם, ומה עשית פה עד עכשיו? הוא אומר הכל, אבל רק לא את זה. והיה ככה דוד. הוא אומר, ואני כל כך נהנה. ועכשיו, כל הדרך לשם, לנסיעה, מה עשינו? דיברנו דברי תורה, דיברנו על החיים, על תובנות של החיים. יצאנו עם כל כך תובנות, עם כל כך כיף. אפילו הדרכים שאנשים סובלים בדרך, נהננו מהדרכים. עצרנו כמה פעמים, והסתכלנו על הבריאה של השם. והתפעלנו איך מים יוצאים מהאדמה עם גזים, ואיך השתבח שמו לעד, ואיזה נפלאות הבריאה. אתם יודעים, עכשיו בשיעור שלי שהיה בקריית גת, קראנו את הפסוק הזה. מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. איך הקדוש ברוך הוא יודע שאתה אוהב אותו? אם בכל מקום אתה מדבר אותו. אם בכל מקום אתה מדבר עליו, אם בכל מקום אתה מכניס אותו, אתה יכול לנסוע עכשיו למיאמי, והקדוש ברוך הוא מטורף על הטיסה שלך, מאוהב בך על הטיסה שלך, למה? כי בא לך הדייל, אתה לא השתמשת בו, אתה הערת לו פנים, אתה חייכת אליו, אמרת לו, שמע, זה דבר תורה מתוק, או שמספיק שם, עם כיפה, הראית לו איזה יפה השם, אומר הקדוש ברוך הוא, כל הטיסה למיאמי, היא תחשב לך אהבה אליי. למה? כי אתה מדבר אותי. אתה מציג אותי. אתה מדבר עליי. אומר הקדוש ברוך הוא, אחרי 120 ישאלת לך שאלה אחת. כמה אהבת אותי? הרי בקריאת שמה כתוב, שמה ישראל השם אלוקנו השם אחד. מיד כתוב, איך אנחנו מייחדים שם השם? איך הקדוש ברוך הוא באמת אחד בינינו? איך אנחנו עושים שקדוש ברוך הוא מלך אחד ויחיד ומיוחד? בזה שאהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. בוא נראה כמה אתה אוהב אותי. איך אני יודע שאתה אוהב אותי? שאתה בכל מקום מדבר אותי. אתה מדבר עליי. אתה משבח אותי. אתה מקדש את השם שלי. אתה יכול ללכת סתם לתחנת דלק. אתה יכול להיכנס לשם ולהעביר שם סתם זמן או לא יודע מה. ואתה יכול להיכנס לשם ולהגיד למוכר איזה מתוק אתה. תודה רבה על השירות שלך אחי. השם יברך אותך. שהקדוש ברוך הוא ייתן לך נחת. שתדע לך ככה. אתה יכול להיכנס לאיזה עסק. לקנות כמה מוצרים. אתה יכול לקדש שם שמיים. אתה יכול מחר, רבי יצחק, לבנות בית. וכשאתה בונה בית, אתה מתנהג לפועלים. אתה מתנהג עם הבעלי מקצוע. בצורה יפה. אתה הופך את העובדים אצלך לבאים לשיעורים שלך. באים לשמוע את הדרשות שלך. אוהבים לשמוע את התובנות שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה צריך שתהיה לך בית יפה, אישה נאה, כלים נעים. אתה יכול, בכל דבר שאתה עושה בדרך, לדעת את האהבה שלך להשם. איך אתה עושה את זה? מה, אהבתי תורתך?
כל היום משיחתי. דבר אותי. דבר עליי. מה זה חוכמה? חוכמה אמיתית זה חוכמת התורה. חוכמה אמיתית זה חוכמת חיים. אני לא מתפעל מאנשים שהגיעו להישגים, לדרגות, הגיעו ל... אני לא מתפעל מהם. אני אומר לכם את האמת, אני לא מתפעל מהם. אין לי התפעלות מהם. אני לא... בסדר, אז היום הוא למעלה. מחר הוא יהיה למטה. מה? אני מתפעל מאדם שיודע לכוון אותי איך להצליח ולהגיע ליעד הנכון שלשם כך נולדתי. וזה עושים רק על ידי חוכמת חיים. אתה יודע, אני מדבר עם אנשים, אני אומר לו, צדיק, תוותר על זה. לא, לא מוותר. למה? תוותר על זה. לא אומר לך, לא מבטל. למה? לא, לא, לא. אבל מה כתוב במשנה? אומרת המשנה באבות, משנה ב' ד', אומרת התורה, אומרת המשנה היקרה שלנו, בטל רצונך מפני רצונו. אומרת המשנה, תבטל את הרצון שלך מפני הרצון של הקדוש ברוך הוא, שיום אחד יבוא והוא יבטל, הוא יבטל רצונו מפני רצונך. רבותינו שואלים שאלה, מה הכוונה? מה זה בטל רצונך מפני רצונו? כן, אומר הקדוש ברוך הוא, שמה, יש לי רצון. וגם לך יש רצון. אבל אם תבטל את הרצון שלך בשביל הרצון שלי, יום יבוא ושאני אצטרך לרצות משהו, וזה לא יהיה הכי טוב לך. אני אבטל את הרצון שלי בפני הרצון שלך. רבי יצחק. השבוע... הייתה לי פגישה שלמדתי ממנה, אורן, תקשיב, אהוב שלי. הרבה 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 תובנות לחיים קיבלתי מהפגישה הזאת. ובפגישה הזו, הבנתי את המשנה באבות ב' ד' יותר מתמיד. שאתה קורא בטל רצונך מפני רצונו, הכוונה זה תתבטל בפני השם. גם אם אתה רוצה משהו, והשם כתב שהוא רוצה אחרת, תעשה את הרצון שלו. למה? כי כשאתה תרצה משהו, והרצון של השם יהיה שונה משלך, הוא ישנה את זה בשבילך. ופה נכנסה שאלה שדנתי איתה היום ארוכות בנסיעה שלי. האם הקדוש ברוך הוא רוצה משהו שאתה כביכול רוצה אחרת, והוא יכול לבטל את רצונו מפני רצונך? מה, הקדוש ברוך הוא מבטל את רצונו? לא, מה, השם רוצה דברים לא טובים? מה, השם רוצה לא טוב, אורן? לא הבנתי את זה. לא, משנה באבות. הקדוש ברוך הוא רוצה משהו שאתה לא רוצה, זאת אומרת, עכשיו השם רוצה משהו שהוא לא טוב לי. אני רוצה שהשם יבטל את זה בשבילי. קיים דבר כזה? אני אשתף אתכם בשאלה שלי, אני אתן לכם דקה. מי שרוצה לנסות לענות בכבוד. כן, תענה לי, בבקשה. כמו שלמדנו בשיעורים הקודמים על הבילון, כן. אני נגד מידה. אוקיי. אם אני, כמו שהראיתם דוגמה, מבטל את רצוני בקצה רצונו, בשורת התחונה, אם זה כמו שהראיתם דוגמה, שעל בן אדם צריכה לבוא איזשהו צרה או החלטה גזרה לא טובה, והוא מבקש, מתפלל, לא יודע, חסר חלילה, בן אדם חולה, משפחה לא יודע, מישהו חולה. אני... זה בדיוק הכיוון, תראה, כתוב ככה. הוא היה אומר, עשה רצונו כרצונך, כדי שיעשה רצונך כרצונו. ממשיך ואומר, בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. או, או, יפה, בוא תשמע חידוש מטורף. בוא תשמע משהו לרקוד ממנו. בוא תשמע. אומרת המשנה, עשה רצונו כרצונך. מה הדבר הראשון שאדם צריך לעשות בחיים? להביא את עצמו למצב שהרצונות שלי הם הרצונות שלו. זאת אומרת, כל המטרה של כל יהודי פה זה להגיע לתכלית. מה התכלית? שאני מהיום מתחיל לרצות, לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה, שבשביל כך נולדתי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, לא רוצה שנלך למקומות מעורבים,
רצונו שנשמור על עצמנו ממקומות מעורבים, אני צריך להביא את עצמי למצב שאני כל כך רוצה לא להיות במקומות מעורבים. הקדוש ברוך הוא כל כך רוצה שאני אהיה בעל חסדים, הוא כותב לי את זה, עולם חסד ייבנה, הקדוש ברוך הוא אוהב שאני בעל חסד, ואני כל כך עובד על עצמי, שאני אהיה כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה. תחילה את המשנה, עשה רצונו כרצונך. מה זה עשה רצונו? תראה איך מתחיל. לא עשה רצונך כרצונו. לא. עשה רצונו כרצונך. תהפוך את הרצון של אבא לרצון שלך. הרי איזה אבא הכי מאושר מהילדים? אבא שאומר לך, הילד הזה, כל מה שאני רוצה, הוא עושה. כל מה אני מבקש, בשמחה הוא נותן לי. כל מה אני דורש, הוא באהבה מביא לי. מה אבא מעיד? שהילד שלי עושה את רצוני כרצונו. כל מה אני אומר לו, קדוש. זה מתחילה המשנה. הוא היה אומר, עשה רצונו, רצונו של מי? של השם יתברך, כרצונך. אומר, כדי שיעשה רצונך, כרצונו. אם אתה תעשה ככה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לך שהוא יעשה רצונך, כרצונו. רגע, אז מה, עכשיו אחרי שאני עושה רצונו, כרצוני, מחר אני אגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, שמע, אני רוצה, לא יודע מה, וואלה, תביא לי פה 4 טון של קוקאין. אז הקדוש ברוך הוא אומר, כפרה עליך, בן שלי, אתה אתמול עשית רצוני כרצונך, עכשיו רצונך 4 קילו, 4 טון קוקאין, הנה 5 דקות, אני משולח לך מסעית עם 4 טון קוק. לא, לא, זה לא הכוונה. לא הכוונה, חס ושלום. רגע, אומר הקדוש ברוך הוא, עשה רצונו כרצונך, הבנו. כדי שיעשה רצונך כרצונו. אם אני עושה את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה, אז אני כבר הבן שלו? ואם אני הבן שלו ואני הולך בדרכיו, אני נחשב אוהב אותו? אם אני אוהב אותו, יש מצב שאני אעשה נגדו? אז כל מה שאני אבקש אני אקבל ממנו. אם אני עושה רק את רצון השם, ואני פועל לפי רצונות השם, ואני מקיים את כל רצונות השם, ואני מקדיש את השם, לשם יתברך את כל החיים שלי, ואני אומר, אבא, אני משתדל לא לבגוד בך, ולא להרוס לך, ולא לעשות לך רע, ואני אוהב אותך, ואפילו שאני חוטא ונופל, אני עושה תשובה, ואני בוכה, כי אתה ביקשת, אתה אמרת, אם אני עושה עבירה, אני צריך מיד לעשות תשובה עליה. גם שאני עושה עבירה, שזה לא היה רצונך, הבעיה לי כשאני ישר עושה תשובה. זאת אומרת, שאני עושה רצונך כרצוני. מחר, אם אני רוצה משהו, הרי אחד כמוני שעוצר רצונך כרצוני, לא יכול לבקש משהו נגדך. זה רק משהו שהוא שלך. אז גם אם אתה לא יכול לקבל, אומר השם, אתה תקבל. כי רצוני רצונך, אז רצונך רצוני. אתה הבנת? עכשיו עמדתי עם ארז. היה צריך להיות פה, היה בשיעור הקודם שלי. ודיברנו על איזה משהו, ודנו באיזה נושא של יש כאלה שיש להם, ולא נהנים ממה שיש להם. ויש כאלה שאין להם, ונהנים יותר מאלה שיש להם. הבאתי לו דוגמה יפה. אני באחד השיעורים שלי אמרתי שאני עושה 90,000 קילומטר בשנה. רק מהקילומטראז' לוי יצחק הצדיק מוריד לי 80,000-60,000 שקל במחירון. לא יודע, חצי אוטו שווה פחות. ואני ברוך השם כל הנסיעות שלי עם ככה וככה וככה. יש לי איזה בחור תורם, שתבח שמולד, אוהב אותי מאוד. איכשהו שמע את השיעור הזה, כתב לי הודעה כזאת. כבוד הרב, 100,000 שקל העברה. אמרתי לו, מה? לך תביא אוטו חדש, ובעוד שנה דבר איתי. נתתי לו, מה אוטו חדש? הוא אומר לי, לא יודע כמה שווה אוטו שלך, קח 100,000 תחליף. עכשיו, אני אין לי מאיפה להביא את הזה, מה, אני מאיפה יש לי? אני באמת, שטוב השם מולד, אני לא, ברוך השם, השם לא מחסיר מני כלום, אבל אין לי. עכשיו, איך אני עכשיו אחליף? מה, אני די חסר, לא חסר? ת,
טוב, התחלתי לחפש. וואלה, השתבח שמו לעד, נת השם, ככה מצאתי. השתבח שמו לעד, מה שווה האוטו? שנתון יותר, כאילו בשנה אחת יותר. אותו דבר, כאילו אותו סוג, אותו הכל, שנה אחת יותר. והוספנו, הוא עשה לי עברה של 100,000. הבאתי את האוטו. אני אפילו לא רציתי. כי אתה לא יכול לרצות משהו שאתה לא יכול להשיג. והקדוש ברוך הוא אומר, בטל רצונך, שהרצון שלך יהיה הרצון שלי, ואל דאג, שיהיה לך רצון, זה יהיה הרצון שלי. כאילו אתה יכול להיות בלי כלום, ולקבל ממנו הכל. כי אם אתה רוצה משהו, אתה רוצה רק טוב, אתה תקבל. ואתה יכול להיות אחד שיש לו הכל, ולא לך כלום. אתה יכול להיות עם מיליונים, ואתה אין לך ערבות בכלום. אתה מהאוכל לא נהנה. אתה מהאישה אין לך הנאה. אתה מטיול אתה לא נהנה. בכל דבר שאתה עושה אתה סובל. אין לך כלום. ויש לך הכל. ואתה יכול להיות אחד שיש לך כלום, ואתה מקבל הכל. אני אתן לכם דוגמה יפה, אני לא יכול לתת יותר מדי דוגמאות, אבל אתן לכם דוגמה יפה. יש לי בחור שאני מכיר שהוא כבר כמה שנים סוגר מינוסים, אורן. התחייבויות. יש לו התחייבויות, בנקים, ריביות, לא משנה. והבחור הזה שנים סוגר התחייבויות. ומצד שני, יש בחור שאין לו התחייבויות, יש לו כסף. הוא כל היום אוסף כסף, אוסף כסף, אוסף כסף, אוסף כסף, אוסף כסף. אוסף, אוסף, אוסף. לא מתקדם לכלום עם אותו אוטו. על הסוברו המרובעת של האספנות עד היום. ויש לו, ואין לו כלום. גר בבית פשוט, הקיר שלו שחור, לא מצבע. מהנכלוך. אפילו לצבוע את הבית הוא לא מוכן. תמה! ויש לו מיליונים מוחבאים בקרמיקה, אפילו קרמיקה לא מחליף. כי הכל מתחת לקרמיקה. ואני מכיר בחור, רבי יצחק, משלם התחייבויות כבר כמה שנים, 4-5 שנים. באמת, ואין לו. ומאין לו, מאין לו, אבא שלו לפני כמה שנים אמר לו, שמע, יש לי 100,000 דולר בצד, תשיג לי איזה עסקה. וואלה, אמר לו, תקשיב, יש איזה שטח באיזה מקום בצפון, בוא תקנה. קנה. מאין לו, אבא שלו אומר לו, שמע, אני רוצה לעשות לך איזה משהו, קח איזה סכום, על השטח הזה שקניתי, קח לעצמך, תבנה לך. הוא אומר לו, אין לי. אני אקח משכנתה על מה שיש לי, לך תבנה לך. עכשיו, הבן אדם הזה, אני מכיר אותו. כל היום רק תורה. רק תורה. איך זה קורה? אומר הקדוש ברוך הוא פשוט. עשה רצונו כרצונך, שאתה תרצה מה שהוא רוצה. כדי שיעשה רצונך כרצונו. שאתה תרצה, מכלום אני אשיג לך. כי אתה לא רוצה רע. כי אם תבנה בית עם ברכה, זה יהיה ברכה למקוואות שלך. זה יהיה ברכה לבחורי ישיבה. זה יהיה בית שלך. מה יהיה לך? אני רואה, אתה רוצה רק טוב, נכון? אז אני אתן לך לטוב. כי אתה עושה לי רק טוב. אתה עושה רצוני. אני אעשה רצונך. ממשיכה המשנה ואומרת, בטל רצונך מפני רצונו. רגע, לא הבנתי. עשה רצונך זה לא אותו דבר? לא, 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 לא. בטל רצונך. אני, אריאל, אני אוהב אותו אהבה גדולה. לפני 5 שנים, מחילה. ישב אצלי בשיעור ברחובות, זמר פלוני אלמוני. בלי רמזים, בלי שמות, לא מוסיף לאף אחד כלום, תאמינו לי. ואחרי השיעור הזה אורן, הוא בא אליי ואמר לי, רבנו, נעים מאוד פלוני אלמוני. ואני לא שיחקתי אותה כאילו, אתה מכיר את אלי? לא מכיר. לא, מכיר. לא גדלתי בבני ברק או מ-100 שערים או 200 שעריות, לא. אני גדלתי בהולגה, ושם מכירים את כולם.
אז אמרתי לו, כן, אני מכיר כפר עליך, זה כבוד גדול שאתה בשיעור שלי. אמר לי, רבנו, אני אגיד לך ככה וככה, ככה וככה וככה, אמרתי לו, תקשיב. הרצון של הקדוש ברוך הוא שנשיר. אז ישיר משה את השירה הזאת. הקדוש ברוך הוא רוצה שנזמר. הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה שמח אחד לשני. אבל לא בתומה. כי בסופו של דבר, אני לא מכיר זמר אחד בחיים האלה. אני מכיר מלא זמרים מהעבר שלי, מההווה שלי. ואני אומר לך שרוב הזמרים נופלים למקומות, לא מקומות. וחבל, אמרתי לו. אז אני לא, רבנו, אני לא, ואני לא, אמרתי לו, תקשיב. תקשיב. כמה שנים אתה כבר שר? אתה לא, כמה שנים. אז בוא נגיד שעד היום לא נפלת. אבל המקום שאתה נמצא בו מוביל בסוף לארבעה דברים. זנות, אלכוהול, סמים ורדיפת ממון. שבארבעתם יש הרבה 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 קנאה, תחרות, לשון הרע. אריאלוש, חיים שלי, לא מדבר רז שלום, אתה כפר עליך, אני... אמת? עכשיו לא אני כותב את זה. המדרש אומר, כל העוסק בעניין הזה של השמחה, הוא שמחה זו, מה היא עושה? השאלה איזה שמחה אתה עוסק. אם זה שמחה בקדושה, אז זה שמחה מטורפת. זה שמחה הכי חשובה להשם. שהשמחה במעונו. אבל אם השמחה היא לא בקדושה, אז השמחה הזו היא הכללה הכי גדולה של האדם. עד כדי כך שהשמחה זו, מה היא עושה? היא עוד תעשה לך בעיות גדולות. ואני אומר, תקשיב, הגמרא, המדרש אומר, שמי שמתעסק בלשמח בני אדם ולא מתוך קדושה, הוא נופל להריות, הוא נופל לכל מיני דברים אסורים. זה מוביל, זה מוביל. לא, הרב, אני מסכים איתך, נכון, בזה שלנו זה ככה, אבל אני לא. חיבקתי אותו, כמובן, אני יכול לצעוק עד מחר, אבל אני בסוף השיעור שלי אוהב את כולם. זה היה לפני 5 שנים. הוא התחיל לבוא לשיעורים שלי לאט לאט, התחזק, ופתאום, באמת, בשיא ההתחזקות שלו, הוא נעלם לי. נעלם. ממש רגע לפני הקורונה, נגיד קורונה היה פורים, היה חג החנוכה, הייתי ב... סבב של דרשות בחנוכה, פתאום הוא מגיע לשיעור שלי, הוא עושה לי ככה. עכשיו ישב בצד ככה, שמאל שלי, עשה לי ככה, אמרתי לו, אין בעיה, אהוב שלי. אני יושב ככה, עשה בפינה, ישב עצוב. סיימתי את השיעור, כמובן, פניתי אליו, מה אהוב שלי? מה זה התחיל לבכות? אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, הרב, אל תשאל, מה קרה? אומר לי, אני מרוסק. מה מרוסק? מה קרה? אומר לי, הרב, אני יודע איזה אישה יש לי. אשת חיל, הרב. יש לי אישה, נשבע לך, אני מגיע הביתה, הבית נקי, מצוחצח, 4 סירים של אוכל, ריחות, גן עדן, אין ריחות כאלה, הרב. ואישה יפה וטובה, והכל באמת לא חסר לי כלום, הרב. מה קרה? אומר, אני לא, אני יכול להיות איתה. מה קרה? אומר, אני... יש לי מישהי, הרב. מה מישהי? הרב, זה לא רק מישהי, מישהי נשואה. אשת איש. לא רק נשואה. אומר לי, אשתו של מישהו מהקרובים שנוסעים איתי להופעות. הייתה יושבת איתם בחפלות, בשירה, ומשם זה מגיע לאן שהגיע. מה זה כאב לי עליו, אריאל? הלב שלי נקרע עליו. ואני יודע שיש לו לב זהב, אורן. יש לו לב זהב, הוא נשמה טובה. השם עדי, לב זהב, ברק, לב זהב. תודה. ואני הרב, מה אני עושה? אמרתי לו, מיד תעזוב את החטא הזה. מיד תעזוב את החטא הזה, על זה תשובה. אני לא רוצה לרמוז יותר מדי רמזים, כי אז יבינו גם על מי אני מדבר. אני לא רוצה את זה.
אני רק יכול להגיד לכם ש... זה... הוא קיבל שתי מכות שאני לא מאחל אותם לאף אחד, בסדר? אחד קשור לילדים, והשני קשור לחיים. מכות שאי אפשר לצאת מהם. אי אפשר לצאת מהם. אי אפשר. ילד עם מחלה ארורה בגוף, אני לא יכול לרמוז יותר מדי. מה אני ביקשתי ממנו? תשיר, צמח. אני בעצמי אוהב ששרים. אני בעצמי אוהב לשמוח. אבל אל תעשה נגד רצונו של השם. בטל רצונך מפני רצונו. למה? כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. מי זה רצון האחרים? אומרת המשנה, רצונם של המלאכים, של השטנים המקטרגים, לקטרג על האדם משעת העבירה שלו, עד הרגע שאוכלים אותו, עד הרגע שנוטלים שכרם. אתה עכשיו עושה עבירה, אתה מעבירה בראת את השטן, בראת את המלאכים המקטרגים, בראת עליך כתרוג. עכשיו מה רוצים המקטרגים? לבוא להגיד לשם אבא, הוא לא עשה רצונך, הוא לא ביטל רצונו מפני רצונך, תן לנו לעשות את רצונך. בספר דברים יש את כל המכות והכללות ואת כל המוסר. חוצב להבות, יש כל ספר דברים. אנשים קוראים, לא מבינים מה הם קוראים. סתם קוראים, להגיד שקראתי. אומר הקדוש ברוך הוא, בן שלי, בטל רצונך מפני רצונו, מפני רצוני שלי. למה? כדי שאני אבטל רצון אחרים מפני רצונך. אני אבטל מי זה אחרים? יכול להיות בני אדם בפשט. יכול להיות אפילו ממני. אבל אחרים אומר מאותם מקטרגים שבראת בשעת העבירה שלך. אתה חייב לי. עכשיו אתה מבטל את עצמך למעני, ושאתה מבטל את עצמך ומתבטל למעני, אני את כל המקטרגים מבטל ממך. כמה אתה מתחנן לאנשים? אורן, מתחנן אליהם. אל תעשו נגד השם. אל תחללו את השבת. שבת זה של הקדוש ברוך הוא. שבת של הקדוש ברוך הוא של המלך. אחר כך אנשים באים לך, הילד שלי ככה, הבן שלי ככה, אני עובר ככה, אבל שבת. מה קשור שבת אומר לך? ברור שקשור שבת. יש יום אחד בשבוע, אומר מלך מלכי המלכים, שבות בו, תנוח בו, תתענג בו, קדש אותו. אתה לא יכול קשרה, ותל רצונך. אתה מבין, עשה רצוני. בין אתה עושה רצוני, בין אתה מבטל רצונך, בשניהם אתה שלי, בשניהם אני חייב לך. למה אתה מביא אותי למצב שאתה חייב לי? למה אתה מביא אותי למצב שאתה עכשיו מולי, במינוס? אני חייב ל... אני אל פודה. אני אל פודה ומציל. כמו שאתה מבקש הצלה, אתה גם אני צריך לבדות. מה? זה חייב לזה. אתה צריך שהוא ישלם לו. אתה חייב לי, אתה צריך לשלם לי. אני לא רוצה שתשלם לי. אני רוצה לבדות אותך. אני רוצה לבטל ממך את הכתרוג עליך, את העונש שלך. מה אני מבקש לך? בטל רצונך מפני רצונו, כדי שאני אבטל רצון אחרים מפני רצונך. כך כל חשבון מתמטי יגיד לך, זה החשבון, זה החשבון. אז אם זה החשבון בחוץ ואין גלות בחוץ, מה אצל השם? יש גלות? הרי אתה עושה נגד השם. אתה לא עושה רצון השם. אתה גם לא עושה... לא רק לא רצ... אתה גם לא מתבטל מעט למען השם. אתה עושה כל מה שבא לך. אחר כך שאתה מתבגר, ואתה כבר מתעייף, ואתה כבר מדלדל, והכל כבר גמור אצלך, מתחילים כל התשלומים שלך, ואז שמתחילים לשלם לך, אתה אומר, אבל אבא, אני יש לי לב טוב. אני לא, אני אבא, אני בחור טוב. אבל אתה חייב לי. אבל אבא, תראה מה קורה איתי, תראה, יש לי בעיות רפואיות, בעיות כלכליות, בעיות עם הילדים, בעיות עם האישה, למה? מה היה רצוני? שיהיה לך אישה טובה, בית טוב. ביקשתי לך, תתבטל מולי. לא התבטלת. אתה לא מתבטל? אני לא אבטל ממך מה שמגיע לך. אומרים אחד המפרשים, מפה אתה למד, שהאדם גרוע מבהמה. שאפילו בהמה מבטלת רצונה מפני הרצון הקדוש ברוך הוא. זה אומר הגאון מווילנה באבן שלמה.
ששני יתרונות יש לאדם מעל הבהמה, ושני חסרונות מתחת לבהמה. כן, אומר הגאון מבינה בשלמה, הבהמה היא יותר חזקה מבחינת חוזק, ויש עוד יתרון לבהמה על הבן אדם, זה לא שיעור שלנו עכשיו, אני גם מכין את זה עכשיו בדרך. זה מספר אבן שלמה של הגר"א הקדוש. ותל רצונך. בסדר שאתה רוצה. לא, אני חם, אני רוצה לצאת לשם, אני חייב. אבל זה לא רצון השם. בסוף אתה תשלם שיצאת. למה הלכת? לפונקציה רע אגרה. אז נו, אז מה אם אתה בצער? ההפך, שם השכר שלך. נו, אז מה אם אתה רוצה? גם אני רוצה מיליון דברים. זה אומר שזה נכון לרצות את זה? אדם שמבטל רצונו מלהיות עם 100 נשים, ואומר, טוב, זה לא, אני רציתי להיות עם נשים, אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני אבטל גם אני את רצון אחרים מרצונך. עכשיו אני אשאיר לך את ה... אני אתן לך את השכר שלך, אל תדאג. פתאום הוא אוהב את אשתו ומסתכל רק על אשתו. פתאום הוא מאוהב באשתו. פתאום יש לו רק את אשתו. למה אומר השם? כי אתה ביטלת. ביטלת את השטויות שלך, ואני הבאתי לך, השתבח שמו לעד. כמה צריך ללמוד מזה? זה מה שהתחלנו בהתחלה. מה זה חוכמת חיים, דוויצ'יק? חוכמת חיים זה שאתה מסתכל קדימה. מי הוא החכם הרואה את הנולד? לכן מיד אחרי הפסוק, מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, מה כתוב? מהויבי, תחכמני, מצוותיך. מאיפה לומדים חוכמה איך לקיים מצוות? דווקא מהאויבים שלנו. מהויבי, תחכמני, מצוותיך. דווקא מהאויבים שלך, אתה מחכים בלשמור מצוות. פתאום עכשיו קמים עליך אויבים. מה פתאום אתה עושה? פתאום אתה אומר, וואי, וואי, רודפים אחריי. רבים רדפוני, כמה רודפים אחריי. ולאן אתה פתאום בורח? למי אתה בורח? לקדוש ברוך הוא. קשרים אליך עכשיו בנקים. מה עם החוב? אני אחזיר לך את הצ'קים. אתה מבין שכבר אין עזרה מבני אדם? אל תסמכו על הנדיבים האלה, כל האלה שאומרים לך, אני אעזור לך. אז למי אתה פונה? למי? לקדוש ברוך הוא. מה עושים האויבים? עושים אותך חכם. באיזה חוכמה? חכם לקיים מצוות. מאויביי, תחכמני מצוותיך. כל הצרות שמביא השם על האדם, זה כדי לשבור אותך, לתת לך חוכמה, להתחיל לקיים את הציוויים שלי. כי אם תקיים את הציוויים שלי, אני אקיים את הרצונות שלך. כי אם אני ואתה נהיה באותם רצונות, כל מה שתרצה יהיה לך. כי ראי אני מה שאני רוצה ממך יהיה לי. אז מה אתה תרצה? משהו נגדי? לא. אתה תרצה רק מה שאני רוצה. יהיה לך. כי יש לי הכל אתך. אבל קודם כל תבטל את עצמך מולי. אריה לוש? לכן ממשיך ואומר, כי לעולם היא לי. מכל מלמדיי. השכלתי. אומרת המשנה, מה זה מכל מלמדיי השכלתי? באבות? זה טילים. באבות מה מובא? אפילו תינוק בן יומו, חכם יאמר לו. מה עושה תינוק? שהוא רוצה לאכול, מה הוא צועק? הוא צועק אוכל? מטרנה? מלקו? חלב? לא. מה הוא צועק? אבא? לא. מה הוא צועק? למי הוא צועק? הקדוש ברוך הוא, שנאמר, מה כתוב? מה כתוב? הכפירים שואגים לטרף, לבקש, מאל, אוכלם. מי זה הכפירים? מה הם שואגים? לטרף. לבקש ממי אוכל? מהקדוש ברוך הוא. אפילו ילד, אין לו מושג. זה אחד תמריד לו טיטול, הוא עושה לך מזריקה על הפרצוף. אין לו גם בושה. אתה מוריד לו טיטול והוא מחייך. אתה מנקה אותו שעה והוא פתאום... ופתאום מחייך, לראות אותך במטר, בקשת.
אתה מנקה אותו וזה, אתה... אתה בא לסגור את הטיטול, יש לך עוד טיטול להחליף. והוא גם השתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד עם חומר משמר. חייך! הוא יודע, יהיה לי קצת ריח, יחליפו לי. אני אצעק, יאכלו אותי. אומרת לי, מכל מלמדי השכלתי, אפילו מתינוק. כל החיים זה ללמוד. כל החיים זה בית ספר. השאלה, ממי לומדים? ושאתה רוצה ללמוד, במיוחד על החיים, רוצה להיות חכם בחיים, רוצה לקנות חוכמת חיים, יש רק אנשים יחידים שנקראים חכמים, והם תלמידי חכמים. זה הסוולאץ', הסבקה, לא רוצה את זה פה. העיקר הם נקראים ישראל ביתנו. אולי כלבים ביתנו, אבל בטח לא ישראל ביתנו, יימח שמם. קהל קדוש, יכול להיות שהוא נגד התורה, הוא מצליח, יש לו חוכמת המעשה, בטח לא חוכמת חיים, כי עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכי המאושר, החיים האלה נגמרים מהר, צ'יק צ'וק צ'ק צ'וק צ'ק, ימי שנותנו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה, חיש גס בנו, צ'וק טק, ימינו כצל עובר, נו יצאת מכאן, לאן? מה זה, כן, לאן תצא מכאן? יכול להיות שהצלחת כאן, הצלחות נגמרות, תוצאות נשארות. השם הולך איתך לנצח, שנאמר טוב שם, משמן טוב. קהל קדוש, הלוואי שניקח מכאן את השיעור המדהים הזה. הייתי ממשיך, אבל אנחנו כבר רבע ל-11, אנשים צריכים ללכת להכין פה את השבת. אז רק מי שרוצה להמשיך הבית ללמוד, לכו תלמדו את ההמשך, שממש קשור לכל השיעור שלנו כאן, שזה מזקנים את בונן, תראה מהזקנים. איך אמרתי לבן שלי אתמול בלילה? דיברנו על כל מיני אנשים. אז אמרתי לו, תסתכל על הזקנים. מה זה הזקנים? תסתכל על הזקנה שלהם. תסתכל על גיל 70, 80, 90 שלהם. ותגיד לי איך הם נראים. ותדע שהם נראים בזכות 70 שנות חיים. כי בסוף, קדוש ברוך הוא, לכולם ועל הכל, יש תשלומים. תראה אדם, שפתאום בגיל 70 הקדוש ברוך הוא מתחיל לגעת לו בילדים, בבריאות, בהורים, בכספים. יש לי בחור שאני הכרתי שהיה מלווה בריבית ופורט דולרים, קפקזי בחדרה. מי קטנות? עד גיל 65. עשיר עם בתים בחדרה, אולגה, נתניה. בגיל 65 הכל נגמר. החברים פתאום נגמרו. אף אחד יותר לא בא, כי אין לאן לבוא. אין מה לאכול. אין גם מי שיעזור. אתה יודע איך הוא סיים את החיים לצערי? כי אני מאוד אהבתי אותו. הוא סיים את החיים שכל כמה ימים הוא היה מתקשר לבן שלו, לבת שלו. לחתן שלו, לבקש קצת עזרה אם יש, לא בשבילו, בשביל תרופות. אומר דוד המלך, מזקנים את בונן. תראה על הזקנים, תראה מרן הרב עובדיה. התור שלו בגיל 93 היה פי 10 יותר ארוך מגיל 83. כי ככל שהוא הזקין, ככה הכבוד והתורה שלו התעצמה הרבה יותר כמו יין, משתבח עם השנים. תראה בנק, פועלים מנהל, בגיל 50 תורות מתחננים אליו, והוא... יש פה פקידה, תדבר איתה, שלא תפנה אליי יותר בחיים שלך, אני מזהיר אותך. לפני שאני אחזיר לך צ'ק, בעל כורחך, אמר שמך. ואז בגיל 55-60 שהוא יוצא לפנסיה, גם הכלב שלו לא עומד בתור. נשאר כמו כלב, לבד. אבל תראה אנשים שעשו חסד עם אנשים ועזרו לאנשים.
בגיל 60-70, הם לא יצאו לפנסיה. הם מקבלים כבוד אלוקי, כבוד מאנשים. הם מקבלים הכל מהכל. כי זה אנשים שעסקו בדברים נכונים, בדברים מותרים. לכן שאתה רוצה ללמוד על החיים קדימה, לך לאלה שעברו אחורה. ולא בכדי נאמר זקנים, גם במשנה וגם כאן בתהילים, כי זקן לא נאמר אלא על תלמיד חכם שאת כל חייו הקדיש לתורה, שהזקין ממנה. מלשון, נהיה לו זקן לבן מהלימוד תורה. כי פיקודך אני נצרתי מכל, ואת כל היתר תקראו כבר לבד בעזרת השם. קהל קדוש אשדוד, לסיכום השיעור. אפשר להיות מוצלחים ולהצליח בחיים. אבל בשביל להצליח בחיים האמיתיים, צריך חוכמת חיים. חוכמת חיים, יש לאנשים חכמים שנקראים חכמים, והם תלמידי חכמים. שהם תמיד יכוונו אותך. נכון, בתנאי שהם תלמידי חכמים אמיתיים. קהל קדוש, אתה יכול להיות מהנדס גאון. אתה יודע משוואות וכמויות ומשקלים. אבל אין לך מושג איך לדבר עם הילדים. אתה יכול להיות דוקטור ללב, אבל שברת לחצי מאנשים את הלב בעבודה שלך. אתה יכול להיות דוקטור רופא נשים, אבל אתה הרסת להרבה נשים את החיים. אתה יכול להיות שחקן כדורגל שיש לך רגליים, רונלדו. אבל אתה הולך ובועט בבני אדם והולך למקומות אסורים. אז אין בעיה שיש לך חוכמת המעשה, זה טוב. אין בעיה גם שיש לך חוכמת ניסיון, זה טוב, אבל זה קצת כואב להיות חכם עם ניסיון, כי עם ניסיון סימן שעברת. אז אתה כאוב, אתה כואב, אתה מבין, אתה מנוסה. יש אחד שיכול לעבור הרבה פחות כאב והרבה פחות צרות, עם הרבה יותר הצלחות נכונות לחיים מאושרים נצחיים. זה עצה תלמידי חכמים, שלהם יש חוכמת חיים. הם ייתנו לך דרך שאולי לא תרוויח הרבה, אבל תרוויח הכל. כי להרוויח 30,000 ולשלם תשלומים על הימורים של ילדים, או על טעויות שאתה עושה בחיים, לא צריך 30, עדיף להרוויח 7. ונשאר לך בצד 40 שקל, ש-40 שקל האלה עם הרבה חיוכים ושמחה. כי יש הבדל בין הצלחה להצלחה. וההצלחה הכי גדולה זה מי שמצליח בחיים. כדי להצליח בחיים צריך לבחור בספר הנכון. ספר החיים, שעליו כתוב בתורה ובחרת בחיים. ולבחור בחיים זה לבחור בתורה. ומי שלא חושב ככה, שילך להפגנות לצעוק בושה, בושה, בושה. קהל קדוש, היה לי עונג גדול. אני רוצה להגיד פה לאלי, סגן ראש העיר, שהיה לי הכבוד שהיית בשיעור שלי, שמעת את השיעור שלי, הקשבת לשיעור שלי, ואני מקווה שגם נקיים אותו כולנו, כאחד. כי לאחד אנחנו שייכים, ואחד אנחנו כולנו בחיים, שאלוקים, תורה וישראל, אנחנו חדו, אנחנו אחד. ואם אנחנו לא אחד, אז אנחנו לא שייכים. אלה שאומרים לך, אנחנו לא אחים. בני ברק, חילקו עוגיות למפגינים. אומר לך, אני לא אוכל את הבדת שלך. אומר לו, ככה אתה אחי. אני לא אחיך. אני לא מבינה מה אתם מתאמצים, אני אומר להם. הם באמת לא אחינו. יש יהודים שיצאו ממצרים, ויש מצרים שיצאו איתם ממצרים. אלה הם מצרים, הם לא אחים. הם ערב רב, השעור שבייסה. אז אימך שאימם. אל תתאמצו לחפש אחים חדשים. יש לנו מספיק אחים טובים. בוא נדאג להם בחיים. קהל קדוש, אני מודה לזוג הגרוזיני המתוק הזה. דוויצ'יק, מול ליובימי. ורבי יצחק האהוב שלי, רבי דוד, תודה רבה על הערב הנפלא הזה. כמו תמיד, קהל קדוש, אני פה באשדוד, רגע לפני שיוצאים, אני אהיה פה עוד כמה וכמה פעמים, בזכות הזוג הזה, התאריך הבא שאנחנו נהיה פה במקום הזה ספציפית,
למי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב כאן, אני יש לי באשדוד עוד כמה שיעורים בדרך, נראה לי בעוד שבוע או שבועיים, אבל ספציפית לשיעור של הזוג הגרוזיני המתוק הזה, אני אהיה פה בעזרת השם בעוד 4 שבועות, ב-18 למאי. לא בעוד 3 שבועות, בעוד 4 שבועות. למה, יש משהו בתשיעי מיוחד? לא, כתוב לי ביומן, 18 למאי, אשדוד בשעה 9. ככה כתוב, אני לפי היומן, אני מקשיב ליומן שלי. איפה אומר ללכת, אני הולך. היה לי פדיחה ביומן הזה. מוצא שבת, היה כתוב לי בת ים. נסעתי לבת ים. בסוף, רבי אברהם פעם אחת בחיים מסכן טעה. פעם אחת. זה שסגר איתו שיעור, אמר לו, אתם עושים שיעורים בבת ים? אז הוא אמר לו, כן. אמר לו, סגרנו מוצא שבת. הוא התכוון להגיד, אתם עושים שיעורים בבתים? איפה היה השיעור? בקריית ים. אימאלה. ואני עד שהגעתי לבת ים. אני יודע שאתם כל כך אוהבים שנהיה פה כל שבוע, שבועיים, שלוש. אז התאריך הבא באשדוד הוא ב-18 למאי, פה במקום הזה למניינם, בעזרת השם בשיעור מדהים. דרך אגב, זה יוצא יום ירושלים. 3 דברים, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לאשדוד, 052-977-1033. אני אחזור להזמנת שיעורים, 052-977-1033. דבר שני, מי שרוצה, יש לנו חתן שבעוד חודשיים נכנס לחתונה בלי שקל אחד. עד כדי כך שלקנות לו חליפה לא היה לו, נתנו לו שלשום שיקנה חליפה, קנה אתמול. מי שרוצה לעזור להכניס חתן וכלה לחופה, שלא יחסר להם, שלא תהיה להם שום בושה וחיסרון, אני אתן לו מתנה את הספר האמא והבן בתמורה שיעזור לי לחתן כלה, במינימום 50 שקלים. מי שיכול יותר תבוא עליו הברכה, יקבל ממני גם ספר, וגם הסכום הזה ילך לחתן כלה, לבחור הזה שיוכל להכניס את הכלה שלו לחופה, לחתונה כשרה, ולבית כשר למאדרין, אמן ואמן. קהל קדוש, אשדוד, אני מודה לכם שהייתם, שמעתם, נשארתם, שנתבשר בבשורות טובות תמיד, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך 4 תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.